דניאל פחימה, שנפצע אנושות בפיגוע בבורגס, עכשיו על הרגליים. בהליך שיקומו השתמשו רופאיו בטכנולוגיה ישראלית חדשה, מיטה טיפולית שמאפשרת להביא את החולה למצב של עמידה. קטי דור מספרת. אתה נראה יופי, מה זה אני שמח? 9 חודשים אחרי אותו פיגוע קשה בבורגס, כך נראה היום דניאל פחימה, הפצוע הקשה ביותר מהפיגוע. וכך הוא נראה אז, ימים ספורים לאחר שהגיע לארץ. הוא היה במצב אנוש כשהוא הגיע, פגוע מאוד מאוד קשה, פגיעות חודרות לבטן, ראש, עין, גפיים, שברים. דניאל, שהחלמתו מוגדרת כמו נס רפואי, השתחרר מהשיקום בבית החולים תל השומר לביתו בצפון לפני כחודשיים. הוא עדיין עובר תהליכי שיקום. הנס הזה לא היה מתרחש לולא המצאה ישראלית שדניאל היה הראשון בארץ לנסות אותה. מיטה לחולים קשים וכרוניים שמעמידה את החולה שלא מסוגל לזוז. בזה בעצם אני גם מונע פצעי לחץ, החמרה של לחצים שהיו בזמן של שכיבה וחוסר תנועתיות. קשה מאוד, עד כדי בלתי אפשרי, להעמיד בפעם הראשונה חולה ששוכב כמה חודשים בלי יכולת לזוז, במרבית המקרים גם מונשם. להוריד את דניאל מהמיטה זה היה משימה בלתי אפשרית. כדי לקחת את דניאל ולסובב אותו, להוריד אותו עם הרגליים למטה, זה היה כרוך בצרחות, בכאבים איומים. דניאל לא היה שום סיכוי שיעמוד על הרגליים אי פעם, אם לא היה משהו שיביא אותו ישר לעמידה אנכית, וזה מה שהמיטה הזאת עשתה. לאחר 3 חודשי אשפוז ביחידת הכוויות בטיפול הנמרץ בבית החולים תל השומר, תרם אוהד פז את המיטה הזאת שהמציא ופיתח, והשינוי היה בלתי נתפס. הסיכויים שדניאל יתהלך היו מוגדרים מהרגע שהגיע המיטה לפחות עוד חצי שנה. והפלא ופלא, בשבוע השלישי כבר דניאל עשה את הצעדים הראשונים החוצה. המיטה מתרוממת באמצעות שלט לאחר שקושרים את החולה. בהתחלה עדיין לא לעמידה מלאה. יש סחרחורת? אוהד פז, הממציא הישראלי, נמצא בארצות הברית, שם המיטה משווקת בהצלחה. לב ליבו של הפטנט שלנו, מדרך רגליים מתנייע בעזרת מנוע שיוצר לחץ גם על כפות הרגליים, שהוא דבר מאוד מאוד חשוב. במחקר שנעשה בבית החולים ג'ון הופקינס בארצות הברית, נוכחו כי טיפול כזה מוריד את אחוזי התמותה, מקצר אשפוז בטיפול נמרץ ומאיץ את ההחלמה. בסדר, יופי לראות אותך ככה, מה זה, ירדה לי אבן מהלב מהפעם האחרונה שראיתי את זה. מצבו של דניאל מפתיע אפילו את הרופאים, וסיכוייו להשתפר עוד גדולים.